מיכאל, אני רוצה לחדד לך את השאלה. ב-98 אני הייתי אסטרטג הראשי של פרטנר כשהיא נכנסה לשוק. אנחנו לא בחרנו באסטרטגיה של מחיר. שים לב שגם אבי וגם רבי וגם אתה בחרתם באסטרטגיה של מחיר. אני לא אומר שזה רק, אבל זה דבר מאוד מרכזי. אנחנו ב-98, לפני 15 שנה, לא נכנסנו עם אסטרטגיה של מחיר. בנינו אסטרטגיה שיווקית מעניינת. למשל בפרסומות שפרטנר לא ראיתם מכשיר טלפון. בכלל לא ראיתם מכשיר פלאפון. דיברנו על פשטות, דיברנו על הוגנות, בדיוק על ערכים שאתה מדבר היום. אבל לא הלכנו באסטרטגיה של מחיר. והנה אתם, כמו שאמרתי לכם, היה לנו מאוד קשה למצוא שלושה גופים חדשים. ושלושתכם הולכים על אסטרטגיה של מחיר. ואני שואל את עצמי, האם ב-15 שנה האלה, מה שקרה זה שהשוק נהיה עוד יותר ריכוזי, עוד יותר חזירי, והמרווחים בין העלות האמיתית ובין מחירי המחירה נהיו כל כך גדולים שאין צורך לפתח אסטרטגיה שיווקית מעניינת או אסטרטגיה של מבנה הוצאות יותר הזה, אלא פשוט צריך לחתוך במחיר וזהו. אני רוצה לענות כמה דברים. קודם כל, על השאלה שלך. קודם כל, וגם אם, כמו סיפרת, הייתם עם אסטרטגיה של פשטות, אולי במילים, אבל לא בעובדות. מה עשינו קודם כל, לפני להוזיל את המחיר? זה לפשט, לשים את המחיר במרכז ולהוזיל את המחיר. מה זאת אומרת? זאת אומרת שהחברות הסלולריות הוותיקות, עד עכשיו, הם עושים מה אנחנו קוראים yield management, ממש כמו קנייה כרטיסים במטוס. אנחנו באותו מטוס, אין אף אחד ששילם את המושב באותו מחיר. בשביל לעשות מקסימליזציה של המחיר ושל הרווח. למה זה גורם? ואמרת את זה כבר. זה גורם שחברות הסלולריות הוותיקות מפרסמות הרבה. אבל בלי לדבר על המחיר. למה? לא רק כי זה לא באסטרטגיה. כי זה בלתי אפשרי. כי לכל אחד יש מחיר אחר. אז איך לפרסם על משהו שהוא עם פרסונליזציה קיצונית. דבר שני, אם המחיר הוא שונה לכל בן אדם, אי אפשר למכור דרך אתר אינטרנט, כי האינטרנט זה בדיוק ההפך, זה הסטנדרטיזציה הקיצונית. אז מה התחלנו לעשות? עברנו וממשיכים, כי המשחק של חברות הסלולריות הוותיקות ממשיך. עברנו מפרסונליזציה קיצונית של החברות הוותיקות לסטנדרטיזציה קיצונית, שיש לנו מחיר אחד יחיד, אנחנו מדברים עליו, זה מה אני קורא, הוא מרכזי. דרך אגב, וזה מוזר, כי בכל העולם כולו, תקחו מטוס, תגיעו ללונדון, לפריז או לברלין, רואים פרסומת של חברות סלולריות, כי מפרסמות הרבה גם שם, אבל על מחיר, בארץ אף פעם, על שירות, מתנה, מכשיר, קונספט, יש עדיין פרסומת, אני לא רוצה לתת שמות, אבל שמדברים, יש רגעים שטוב לא לדבר בטלפון. כל הכבוד, אבל למה הן מפרסמות על זה? יש משהו מוזר. ומה המוזר פה? זה להסתיר מה מעניין את כל אחד, זאת אומרת, המחיר. אז מה עשינו בדיוק ההפוך? אמרנו, אוקיי, חבר'ה, אצלנו אין מסע ומתן, אוקיי? המחיר הוא יחיד. המחיר הוא מרכזי. מדברים על המחיר, נמשיך לדבר על המחיר, כשנפרסם, ולא לא מפרסמים הרבה, נפרסם על המחיר, ואז אפשר להשתמש באתר אינטרנט ככלי שיווק, מחירות ותמיכה מרכזי, כי זה פשוט. אז אני מסכים איתך שהגענו לאסטרטגיה מחיר, כי המחיר הוא גבוה, הוא היה גבוה, היה קרטל שמנע את הירידת מחירים. אבל יותר מזה, אמרנו כי צריך לשנות את התפיסה, ללכת מפרסונליזציה קיצונית של החברות הסלולריות האחרות, הוותיקות, לסטנדרטיזציה הקיצונית. עוד פרט אחד, עוד מילה אחת על זה. לחברות הגדולות יש 3 מיליון לקוח, ובמערכת בילינג, מערכת בילינג שלהם, יש מיליון תוכנית מחירות. אז תחשבו מה זאת אומרת. מיליון תוכנית מחירות זה כל כך מסובך שצריך להתקשר לאמדוקס, נייס, קומברס, אי אפשר לעשות את זה בפשטות. יש פה מנוע של אנשים גאונים בעולם של התוכנה,
אבל אתה לא יכול לסמוך על אף אחד, כי תחשוב, זה כל כך מסובר. דבר שני, כעזרה, אי אפשר להבין את החשבוניות. אז מה עושים? מתקשרים לשירות לקוח. אז צריך ים של אנשים בשירות לקוח, שגם להם זה לא פשוט להסביר. אז אתה לא מרוצה, אתה לא מבין, הוא לא מבין, הוא לא יכול להסביר. אז זה לכן, בזכות האסטרטגיה שלנו, להיות פשוט וברור, מי עושה את הבילינג? כמה אנשים מ-8200? עשינו את הכל בפנים. אין אצלנו אמדוקס, קומברס, נייט, ואין לי שום דבר נגד החברות האלה. אני רק אומר שזה מייקר את המערכת, ולא צריך את זה, ולא צריך את זה במקרה בארץ, שהאפשרויות של הכוח אדם מבחינה טכנולוגי הוא מאוד מאוד גבוה. אני רוצה לעבור לנושא הבא. אני זוכר סיפור שצדיק בינו פעם סיפר לי, שאיך הוא החליט לקנות את הבנק הבינלאומי. הוא שמע שמשפחת ספרא מוכרת, היה לו את מספר הפקס של, לא זוכר, ג'וזף ספרא, או שד יודע איך קראו לאחד האחים, אני כבר שכחתי, שלח לו פקס עם מחיר, הוא שלח לו פקס בחזרה בסדר, זהו, גמרנו. שאלתי אותו, מה, איפה התוכנית העסקית, תוכנית אסטרטגית, אני יודע מה, כלום. טוב, עכשיו אנחנו מלמדים, כמו בכל מקום אחר, איך מכינים תוכניות אסטרטגיות, ואיך מכינים תוכניות עסקיות, וגם באמת, רוב העסקים לא קונים כך בפקס, אלא כן מכינים תוכניות, ואני מניח שגם אתה, אבי, שנכנסת עכשיו, וגם מיכאל, הכנתם תוכניות משמעותיות, רמי התפתח יותר בהדרגתיות, אז אני לא יודע עד כמה זה רלוונטי. האם התוכניות שהכנתם בסופו של דבר באמת שירתו אתכם? האם היה פערים גדולים בין התוכניות לבין המציאות בשטח? או שמה אני וחבריי באקדמיה מבלבלים את המוח לסטודנטים שלנו, מלמדים אותם תוכניות, ומה שצריך זה מהבטן. נתחיל איתך, מיכאל. קודם כל, בטח שצריך לעשות תוכנית, ולהסתכל מה העלויות ואיפה אנחנו רוצים ללכת. אבל לפני התוכנית, כי אין אף אקסל שהוא אמיתי, ואין אף תוכנית, אף ביזנס פלן בלי טעות, אוקיי? אבל מה הכי חשוב, וזה מה קיבלתי כחינוך מגזוויה ניאל, שעבדתי 7 שנים איתו בצרפת, הקפיטליזם אמיתי, הקפיטליזם שאנחנו מאמינים, זה לעשות משהו שאתה יכול להיות גאה, שאתה מאמין בו, ושאתה תהיה את הלקוח הראשון. וזה בדיוק מה אנחנו עושים. ולפעמים אני חוזר, אומרים באנגלית back to basic, אני חוזר על זה ואני אומר, וואו, כשאני מסתכל במתחרים, אני חושב שהם לא יכולים להיות גאים ממה הם עושים, שאני לא בטוח אם הם יכולים להיות לקוח, כי הם לא פריירים, אז למה להיות לקוח בחברות שלהם, והם לא מאמינים, כי יש הרבה ציניות במסרים ובנאום ובהתנהלות. אז קודם כל, כשאתה אומר, זה בא מהבטן, מה זאת אומרת קונקרטי מהבטן? מהבטן זה להאמין במה אתה עושה. כולם רוצים להרוויח, לפרנס, להמשיך להשקיע. אבל קודם כל, אם אתה אומר, בדיוק כמו עזרה, וכששמעתי את הסיפור של רמי, של לא ידעתי איך התחלת, זה בדיוק את זה. הוא רצה לענות על צורך של אמא שלו, שלו. זאת אומרת, הוא אמר, כצחן אני רוצה את זה. וזה בדיוק מה עשינו. כצחן אני רוצה את זה. ואני מאמין שזה הכיוון הנכון, ו אנחנו פה עם סטודנטים, המסר המרכזי שלי זה תעשו אותו דבר. יש הרבה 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 תחומים, מגזרים, וכולם יודעים שחסר תחרות. תבואו, תעשו, תהיו יזמים, תרחיבו את התחרות. אתם לא קשורים לאף אחד, זה עוד יותר טוב, כי אז אתם תבואו עם רעיונות נקיות. אבל העתיד של המשק הישראלי, דיברת על רגולטור, אבל סליחה, לא בא מהרגולטור. העתיד של המשק הישראלי זה אנחנו, זה אתם, שמה נעשה בשביל לשנות את הדברים. ויש סוג של, ואני יכול להשוות בין פריז לתל אביב, יש סוג של פרדוקס, מה אני קורא הפרדוקס הישראלי. החברה הישראלית, היזמות יותר טבעי לה. יש מנוע של יזמות פה שאין בעולם כולו. מקימים סטארט-אפים, מאמינים בפרויקטים, אבל עד עכשיו המנוע הזאת לא השתמשנו בה מספיק לשירות הפנימי לתושבים.
עשינו סטארט-אפים בשביל למכור את הסטארט-אפ בחול. זה גם טוב, אני לא אומר שזה רע, אבל גם צריך להשתמש בחוכמה הזאת. אני לא מפריע לך, אני רק משחיל משפט שמחזק את מה שאמרת, שרמת התחרותיות של המשק הישראלי לעולם, למשל בסטארט-אפים, בהייטקים, בחברות שיוצאות החוצה, היא מהגבוהות בעולם. אבל רמת התחרותיות הפנימית היא הכי נמוכה במערב. הפער הזה הוא מדהים. כן, אני יכול לדבר גם... מיכאל, סיימת? אולי תשלים רק? חצי מילה, אבל בדיוק מה אמרת, חוויתי את זה כעולה חדש. ויש משהו מוזר או כמעט מצחיק. עליתי בזכות האידיאולוגיה הציונית. אני מאמין בציונות, אני החלטתי לעלות. ואז, מה זה ישראל? סטארט-אפ ניישן, מבריק, בחול, כמה חברות ישראליות אנחנו מכירים ואנחנו גאים. אז חשבתי שאני אגיע פה, האינטרנט יהיה יותר מהיר, יותר זול, הסלולר יהיה יותר תחרותי. וגיליתי את הפרדוקס הזה שבחול חושבים שישראל זה הסטארט-אפ ניישן, ושמגיעים בפנים בשירות לצרכן, שירות לתושב, יש פער משמעותי. ולמה אחד מהסיבות זה הטייקונים? הסיבה השנייה, יש הרבה אנשים שאומרים, וואו, השוק כל כך קטן, למי זה מעניין? לא, השוק הוא לא קטן. השוק זה שוויץ, זה בלגיה, הוא פי 10 יותר גדול מלוקסמבור, הוא כמו בפינלנד. השוק, 8 מיליון תושבים, צמיחה של כמעט 2% של האוכלוסייה, זה לא שוק קטן. יש מקום בשביל לעשות דברים, יש מקום בשביל שכולנו ניזום, נביא יזמות להרחיב את התחרות. לא, לא, בסדר. הבעיה שלנו במדינה הזאת, זה לא בשוק, לא בשוק הפרטי. הבעיה שלנו זה בסקטור הציבורי, ששם אין תחרות. כל עליות התפעול שלנו, 75% מעליות התפעול של כל העסק, אנחנו מקבלים שירותים מהסקטור הציבורי. ושם אנחנו מקבלים שירותים בצורה שרירותית. דוגמאות, רמי. ארנונה, זה שירותים. קרקעות, 95% מהקרקעות נמצאות בידיים של מדינת ישראל. הביוקרטיה, להוציא היתרים. אם יזם רוצה להוציא היתר, במקום שזה ייקח לו חודש, לוקח לו שנתיים, בסופו של דבר מי משלם את זה? זה אנחנו. ולמה זה לוקח שנתיים? כי אין תחרות. זה לא, יום אחד אני, בבקשה? 10 שנים. 10 שנים, לפעמים גם 20 שנה. אני אתן לכם סיפור שקרה לי באופן אישי. אני רציתי לשנות טאבה בירושלים. הלכתי לשנות טאבה. באותו מקום שהלכתי לשנות טאבה, אני רוצה רק לגלות לכם, לקח לי 7 שנים, אבל קיבלתי את הטאבה. עכשיו אני שואל את עצמי, למה זה היה צריך לקחת 7 שנים ולא 7 חודשים? עכשיו אני אספר לכם סיפור. כל פעם שהייתי צריך לכנס לוועדה, היו דוחים אותנו בעוד 3 חודשים, בעוד 4 חודשים. עד שיום אחד זה נמאס לי, באתי ליושב את ראש הוועדה ואמרתי, תגידי לי, אם היית באה אליי לסופר, ממלאה עגלה, מגיעה לקופה, הייתי אומר לך, גברת, תבואי בעוד שבועיים, מה היית עושה? היית הולכת לסופרסל, או לריבוע הכחול, או לא יודע למי. אבל אני, את יודעת שלי אין לאן ללכת, ואת בפשטות. אני יזם, לא אכפת לך אם אני משלם ריבית, אם זה לוקח זמן, מה עליות? את אומרת לי, תבוא בעוד חודשיים. כל הסקטור הציבורי הזה, אם לא ישתנה, עליות התפעול יהיו יקרים, וברגע שעליות התפעול יקר, באופן אוטומטי, הרווח הגולמי צריך להיות יותר יקר. אנחנו, אם לא נדאג, כולם פה, שהסקטור הציבורי ייתן לנו את השירותים בצורה כזאת שלא תהיה ביוקרטיה, בכל. קח דוגמה ארנונה. כל שנה מעלים את הארנונה. מחירים ירדו פה בארץ, תחרות, היה פה מחאה חברתית. באופן אוטומטי, אילו 2-3% צמוד למדד. למה שעלו? כי אין ברירה, כי הם יודעים שאין להם ברירה לתושבים. הם בכל מקרה, הם יצטרכו לשלם. החוסר תחרות והחוסר זה שאנחנו מקבלים מהסקטור הציבורי, ששם אין תחרות. בסקטור הפרטי, אם לא יהיה קרטלים והרגולטור יפקח שלא יהיה קרטלים, אז תהיה תחרות, תאמינו לי, וכל התחרות תלויה בסופו של דבר בידיים של הצרכן שלכם. כשאם יש דבר יקר, אל תקנו אותו, תקנו דבר מקביל אליו. אם מישהו מוכר יקר, תקנו את זה לשכן שלו. באופן אוטומטי, אותו בן אדם שמוכר יקר גם יוריד את המחיר. בשוק הפרטי יכול להיות התחרות. איפה שאין תחרות, לצערי הרב, זה הסקטור הציבורי, ושם צריכים לשנות, ושם צריך גם להשתנות. אבי. בעניין התוכנית עסקית שלו, גם אני מכיר את הבדיחה הזאת שההמצאה של האקסל זה השנייה בהיסטוריה אחרי הגלגל. כי רק באקסל אתה יכול לשנות מספר ולהתחיל להרוויח. זו המצאה כנראה הכי גדולה בהיסטוריה, אבל עדיין שלא יהיה הבנות. יש 3 חלקים ביזמות. יש חלק שעליה דיבר גולן, ושבסיפור של רמי זה הופיע, זה הניצוץ שבו גרם לך להבין
מה חסר ומה אתה הולך לעשות או מה הרעיון. החלק השני, ושלא תעיזו, שלא תעיזו בחיים לצאת הדרך בלעדיו, זה התוכנית. בלי תוכנית עסקית, בלי עבודה מדוקדקת, בלי בדיקה יסודית, אוי לנפשו, לא היה אחד היום בעולם המודרני הזה, אין אחד שיכול להצליח. הילדים שאומרים, הנה אבא, אתה למדת עד כיתה ח', איך הצלחת, תראה גם אנחנו, אמרתי, זה כל כך על הקסקס וזה כל כך נדיר, שעוד יותר אני אומר לכם, אם פעם עוד זה היה אפשרי, היום זה בכלל לא אפשרי. אי אפשר, אני הייתי מקצר את החיים שלי ב-20 שנה, גם רמי וכולנו, אם היה לנו השכלה יותר טובה, כמו שאתם זוכים לה. קחו בחשבון שמי שיצא לדרך, אחרי ההחלטה, אחרי הניצוץ, אחרי הכיוון, בלי תוכנית עסקית מדוקדקת, אתה קם בבוקר, ריבונו של עולם, אתה לא יודע אם אתה נוסע לחיפה לפתוח, לראות עוד חנות, לפתוח עוד חנות, או נוסע לבאר שבע לטפל שהחנות שפתחת תמכור יותר. מה שקובע זו תוכנית שעשית. אם אתה עומד ביד המחירות ולא עומד ביד פתיחת החנויות, אתה תיסע לראות חנויות. אם אתה עומד ביד פתיחת החנויות, כבר פתחת החודש את מה שתכננת, אז אתה נוסע להעלות המחירות באיפה שלא עומד ביד המחירות. גם אם התוכנית לא מדוקדקת, אנחנו טעינו בכוח אדם וטעינו לטובה במספר הפריטים. לא אלינו בדעתנו שמכר 3,000, התוכנית אמרה במקסימום 2,000. ועדיין אני אומר לכם, כדי גם לדעת איפה טעיתי ומה חשבתי, אתה צריך תוכנית. לא יצאתי לדרך מעולם, מיום עומדי על דעתי העסקית, מה שנקרא כבר 15-17 שנה, לא יצאתי מעולם לדרך שנה אחת שפתחתי את הראשון בינואר בלי תוכנית מדוקדקת. יש לי קרן הגשמה, אנחנו ברמה של איזה לידים נקבל, איזה אמרה נמיר אותם, כמה אחוז אמרה, כמה נגייס, כמה נביא, כמה יירשמו, איך אפשר בלי זה? אז בסוף אני עומד 60% מעל התחזית, גם מצוין, אבל ידעתי מה אני עושה. איך אתה יודע אם לקבל עבודה בינואר, אם אין לך תוכנית מה יהיה הבחירות שלך ביוני? שלא תעיזו, אבל החלק השלישי הוא לאחר מכן. Once יצאתם לדרך, אתם יודעים, אני הייתי נוסע פעם בערב ראש חודש לקבר רבי שמעון בר יוחאי, לאכול שם קצת אשתות, לעשות מה שנקרא לחיים, ולהתפלל. והיה שם אוטו של חסידי ברסלב, המכוניות האלה שפעמים, אתם יודעים, רוקדים עליהם, קופצים, אני חושב שהן לא מתפרקות רק בגלל המדבקות. והיה שם אוטו שהיה כתוב מאחורה, ואל תיתן לעולם הזה להטות אותך, כי העולם הזה מטה אותך לגמרי. העולם הזה עסוק, רבותיי, להטות אותנו מהדרך ולהטות את דעתנו מהעניין. אחרי שעשינו תוכנית ואחרי שיצאנו לדרך, רבותיי, תהיו חרשים. תתמידו ותתמידו ותתמידו, ואל תתנו לעולם להטות, כי אני אדבר את זה בגס, למכור לכם כמה שהדבר אתם פחות צריכים אותו, כמה שאת ההצעה אתם הכי פחות מחפשים, ישלחו לכם את הבן אדם שהכי הרבה מגלגל בלשונו למכור לכם. מה שאתם צריכים לא שוכים למכור לכם, אתם הולכים לחפש. אז אם אני אגיד שלושה חלקים, זה הניצוץ שהם דיברו עליו, אבל once יצאתם לניצוץ, תיצאו לתוכנית עסקית מדוקדקת. יצאתם לדרך, אל תקשיבו לאף אחד. הכי גרוע זה יצאת הדרך ולעשות שינויים כי יפחידו אתכם. אל תפחדו מה שנקרא. זה מה שאני רוצה להגיד, שלא ישתמע שמישהו יכול לחשוב שאפשר ניצוץ ויאללה ויאללה בלגן ויאללה. אין כזה דבר בעולם הזה. המתחרים שלכם יוצאים עם תוכניות, יוצאים לדרך, מחוזקים. אם אתם תצאו בלי תוכנית ולא מחוזקים, תיכשלו. זה העולם המודרני העסקי. השאלה הבאה שאני רוצה לשאול אתכם זה בנושא... אני לשמחתי, מי שעשה לי כל זמן את התוכנית העסקית שלי זה המתחרים שלי. אמרו, רגע, איך הוא מוכר ככה? הוא יפסיד. רגע, מה? הוא ישות רגל. אני ממשיך לתת להם לעשות את התוכנית העסקית שלי. זה כמו בן אדם בא לרב ואמר לו, רבי, החנות לידי מוכרת, מרוויחה והכל, ואני עומד בדלת, לא מוכר. הוא אומר, אתה יודע למה אתה לא מצליח? כי אתה עובד פעמיים, אתה גם חשבן עצו וגם חשבן עץ אחד. חשבן עץ אחד, אתה תרוויח יותר טוב, זה מה שהוא אמר, תרגום למה שהוא אמר.